מכן. אז אנחנו, כפי שאמרתי, במפגש השני מתוך שלושה, את המפגש הראשון אנחנו הקדשנו יותר להיכרות, אפילו אפשר לומר היכרות מעט תיאורטית עם החברה החרדית, עם מנהגיה, עם אורחות חיה, וגם קצת מעט על איזשהו מעבר בין דורי, איך הגענו לכאן. עוד רגע נתייחס להערות שאנחנו קיבלנו במייל, לפחות לשתיים, אבל השבוע אני רק אומר שאתה יובל תיקח את המושכות ותדבר מעט יותר דווקא על הצד השני, כלומר על הצד שעליו נבנתה המדינה, על החילוניות, על ערכי החילוניות, על מה זה אומר בעצם, על התפיסה, אפשר להגיד שהרבה פעמים היא 180 מעלות מהתפיסה הדתית באופן כללי, אבל החרדית בוודאי. אז אנחנו נדבר על זה היום, לזה נקדיש את הדיון, ובשבוע הבא, שזה בעצם, אפשר לומר, המפגש המסכם שלנו, אנחנו ננסה לחשוב איך אנחנו ממשיכים מכאן. כלומר, אם את שני המפגשים הראשונים אנחנו מדברים על איך הגענו עד לכאן, בשבוע הבא אנחנו ננסה לחשוב מה אפשר לעשות עם הדברים הללו קדימה. מאיר מרגלית, חברנו, דוקטור מאיר מרגלית, בשבוע שעבר הציע את רעיון האוטונומיות כסוג של מודל שאולי הוא יכול להיות ריאלי או רלוונטי בצורה כזו או אחרת. ישנם גם מודלים אחרים. אנחנו בשבוע הבא נדבר על אפשרויות שונות, אבל אני מציע גם לציבור הגדול שנמצא כאן, שוב, לשלוח לנו רעיונות, לשלוח לנו כיוונים. אני חושב שיש פה שיח שהוא צריך להיות שיח אזרחי, חשוב, ונשמח גם לשמוע, אבל זה לשבוע הבא. השבוע הזה, כמו שאמרנו, אתה יובל תיקח את המושכות ותדבר דווקא על תפיסת החילוניות ומרכיביה, לא כשלילה, אלא מרכיביה החיוביים. אני רק רוצה שתי הערות לגבי השבוע שעבר. למעשה, שתי הערות מרכזיות עלו מתוך, אפשר לומר, מתוך מכלול די גדול של הערות שכתבו לנו, ועוד רגע אנחנו נכתוב עוד פעם את המייל שלנו על מנת שמי שירצה יוכל לכתוב לנו ואנחנו נשתדל להתייחס לזה. הערה ראשונה שאני קיבלתי שוב ושוב, אני מוכרח להגיד שהיא גם נובעת מהמאמר שכתבתי ופרסמתי בוויינט, וזה על הבחירה שלי את החילוניות כאגוצנטרית. טוב, אז כמובן שבעיתונות אוהבים, או יש איזושהי תפיסה שאומרת שאנחנו מנסים לפעמים להבליט דברים מסוימים. כוונתי, אפשר לומר, בשוני המרכזי שבין החרדיות לחילוניות, הייתה העובדה שהחרדיות שמה, כחברה מסורתית, שמה את הדת במרכז ואת הקולקטיב במרכז, ואילו החברה החילונית שמה את הפרט במרכז כחלק מתפיסת ההומניזם, ההומניזם הליברלי בוודאי שעליו אתה תדבר היום, יובל. אז זאת הייתה כוונתי, לא אגוצנטרי במובן השלילי של המילה, אלא הוא הומניסטי-ליברלי במובן החיובי של המילה. הדבר השני, זו הערה שקיבלנו מחברנו פרופסור שלהב, לגבי כל התזה של ההפרדה, שבעצם פרופסור שלהב טען והאיר את עינינו בכמה נקודות מרכזיות, שבמרכזם זה שהשאיפה לחיות בנפרד, היא הייתה כל הזמן, היא התאפשרה רק בתקופה מאוחרת יותר בשנות ה-80, כלומר, זה לא שהיה איזשהו אידיאל בשנות ה-50 וה-60 לחיות ביחד, והאידיאל הזה הלך והתפוגג, כפי שהצגתי, אלא שלמעשה כן הייתה שאיפה לחיות בנפרד, והשאיפה הזאת הצליחה להתממש עם הכוח הפוליטי מצד אחד, עם כוח פוליטי גדל מצד אחד של החרדים, וגם כמובן צמיחה דמוגרפית שהצליחה לייצר את האיים החרדים. אפשר כמובן להסכים עם זה, אפשר כמובן לא להסכים עם זה, אבל זה ברור שבסופו של דבר, המהלך שקרה, שהביא אותנו לכאן, הוא מהלך שבסופו של דבר, האיים נפרדו. ובשבוע הבא, כאמור, אנחנו נדבר על השאלה, מה עושים מכאן ולהבא. אז זהו, אז עד כאן זה חובות של שבוע שעבר, ומכאן ואילך, יובל, אני מעביר אליך, ונשמח לשמוע אותך. תודה, תודה חיים, תודה לכולם. אני לא אדבר פה לבד, לא רק בגלל שחילוניות היא דת רבים, אם אפשר להגיד את זה, ידברו עוד כמה שותפים, והראשונה שתדבר אחריי תהיה תמי מולד חיו,
שמוכרת לכולנו גם כפעילה חברתית בולטת, וגם כמי שמובילה מאבקים בתחום הזה בירושלים כבר אותו 30 שנה. ואם יישאר זמן, אז עוד נציגים מהתחום הזה. אני רוצה להתחיל דווקא בשתי הערות חצי אנקדוטליות. יום חמישי כולכם קיבלתם אס-אמס מאיתנו, תזכורת לשיח, רק שבתזכורת נכתב, נפגשים בשבת לשיח חרדי חילוני. המוציא של ה... ואני לא אומר את זה להסיר אחריות ממני, מוציא ההודעה לא כתב מוצאי שבת, אלא כתב שבת. ואנחנו קיבלנו לפחות 100 תגובות זוהמות, גם מהצד הדתי, גם מהצד החרדי, גם בכל מיני צדדים, על איך בכלל יכול להיות וזה לא, ואני כבר לא מדבר על כל מיני אנשים שקיבלו והעבירו הלאה וחשבו שהנה אנחנו רוצים לחלן את הצד השני, והנה התגלתה המטרה האמיתית, אנחנו באים כבלילה לתפוס את אותם תינוקות שנשבו ולהעבירם על דתם. זה היה מצד אחד, זו הערה אחת. הערה שנייה, לא יודע כמה מכם קוראים את הארץ, אתמול התחלנו בפרסום פרויקט חדש שלנו שנקרא קרובות קרובות, של שיחות אישיות בין נשים חרדיות לחילוניות, בלי דתיים באמצע, כשהמטרה היא שיחות, שש שיחות טלפוניות מונחות, זה פרויקט שכבר עשינו לו פיילוט לפני שנתיים, והוא עובד יפה, ופרסמנו אותו אתמול. והפרסום יצר איזו תחושה ששוב מדובר, ואני לא סתם אומר את האנקדוטה הזאת, יצרה הרבה אינוחות, סליחה שלי, אני אסגור את זה, יצרה הרבה אינוחות אצל אנשים, גם בסגל שלנו, של הנה שוב, החילונים הם אלה שצריכים להגיע לדתיים. אבל אם תמיד יש רגישות בנושא הזה, חיים ואני הרגשנו שהפעם התגובות היו, זה היה שיח פנימי בתוך הקבוצת וואטסאפ של המרצים, התגובות היו ממש קיצוניות, וזה לימד אותנו, כמו התגובות שקיבלנו על השבת, על מוצאי שבת במקום שבת, זה לימד אותנו שבאמת לא רק אנחנו, לא רק אנחנו מרגישים את זה, אלא באמת אנשים קצת על הקצה, במובן הזה שהם כבר לא מוכנים, הם מרגישים, זה כמו ההורים שהילד כבר שיגע אותם 7 פעמים, ואז בפעם השמינית כשקורה משהו קטן, ומשהו הקטן במודע היה שהשאלות הופנו רק מהצד החרדי לחילוני ולא מהחילוני לחרדי, אנשים כבר בוערים. אז אני עם שתי הנקודות האלה חושב ככה שזה מלמד, ואני מודה לכם שאתם מצטרפים לשיח הזה, כמה כולנו כבר על קוצים, וכמה כולנו לא פשוט לנו, ולכן כמה זה חשוב בכל זאת המפגשים האלה, כמה הם חשובים. אני רוצה לפתוח בקצת המשגה של החילוניות, כי אחד הדברים הכי בעייתיים, גם מהצד החרדי שמסתכל על החילוניות היהודית, וגם הרבה פעמים מהצד שקורא לעצמו חילוני, והוא לא חילוני על החילוניות היהודית, זה בעצם ההבנה שחילוניות זה לא דתיות. עכשיו, אני יכול להגיע כמובן, קודם כל חשוב לי לומר, אם אנשים רוצים להעיר באמצע, להגיב, עכשיו אתם יודעים, קל מאוד, אין לנו השבוע את קווי התקשורת החרדיים, מהסיבה הפשוטה שזה לא עבד טוב שבוע שעבר, וזה יצר חוסר איזון, אז זה רק הקבוצה שנמצאת פה. עכשיו, אנחנו היום מדברים, אז זו קבוצה שמטבעה היא יותר חילונית, דתית ופחות חרדית, אז מאחר ואני מדבר על דברים שקשורים יותר אלינו, ואז כל אחד מכיר את הרגישויות שלו, אני מניח שגם תהיינה יותר הערות, ואתם מוזמנים לגמרי. אחד מהדברים המרכזיים בחילוניות זה הספקנות. זו האבן הראשה. ובמובן הזה, גם אם אני מדבר, ואני משפטן יותר מדי שנים, אז אני מדבר הרבה בסימני קריאה, זו דרכנו המשפטנים. כשאנחנו נכנסים לאולם בית המשפט, אנחנו תמיד מנסים... שלא יהיה מצב שהשופט לא יקבל את דעתנו. אז אם אני רק אכנס ונגיד, אתה צודק כבודו, אלה ואלה דברי אלוהים חיים, גם מה שאני אומר וגם מה שהצד השני אומר, אני יכול כבר להיפרד מהמקצוע שלי. מה גם שאצלי הדיבור הזה עם הסימני קריאה הוא אפילו חזק יותר, כי אני נולדתי נמוך ושמן, והיו נשים שהיו נשואות לי שטענו שזה אפקט נפוליון ולא קשור בכלל לעריכת דין. אז אני אומר עכשיו, גם אם אני מדבר בסימני קריאה, תהפכו אותם בבקשה לסימני שאלה וגם לשלוש נקודות. אני רוצה לפתוח בשתי הערות סביב הנושא של החילוניות, ואולי לדבר על תוגת החילוניות, או למה לנו כל כך קשה, ולמה אנחנו חשים שאנחנו היום במתקפה, תחת מתקפה קשה. אני לא מדבר על מושג ההדתה דווקא, ששוב, מי שחי כמוני בירושלים יודע שאין תקופה שהיה בה יותר מקומות פתוחים בשבת,
יותר אפשרויות לקנות בשר לא כשר, יותר כל מיני דברים, פעילויות תרבות וכו' וכו', מאשר התקופה הנוכחית, בוודאי בהשוואה לתקופות אחרות. אלא, אבל אני רוצה לדבר על תוגת החילוניות במובן אחר. ושמעתי סיפור מאחד מחוקרי החילוניות, דוקטור שלומי ססון מהעברית, שהוא לקח קטע מתוך סיפור על אהבה וחושך של עמוס עוז, הסופר הנפלא שלנו, שהוא מספר שם, הוא גר במקור ברוך, ובמקור ברוך היו שני בתי ספר שאליהם יוכלו להישלח ילדים, והאביב של עמוס התלבט לאן לשלוח את הקטן. היה בית ספר תחכמוני, שהיה בית ספר דתי, והיה בית ספר קצנלסון, שהיה בית ספר סוציאליסטי. עכשיו, אביו של עמוס עוז, שהיה ספרן פה בספרייה הלאומית, לא חיבב בלשון המעטה לא את הסוציאליסטים ולא את הדתיים. ולכן הוא התלבט, הוא אמר, אני רוצה ללכת לראות, הוא התלבט לאן לשלוח את הילד, כי לא זה טוב ולא זה טוב. והוא החליט לשלוח, לפי סיפור על אהבה וחושך, הוא החליט לשלוח את עמוס עוז לתחכמוני, לבית ספר הדתי. למה? כי הוא אמר, הבית ספר הדתי, הדת גם ככה כבר נגמרת. זהו, אין יותר דתיים. אז אנחנו עכשיו בפרפורי הגסיסה האחרונים של הדת. הסוציאליזם עוד, ירחם השם, עוד יכול להישאר איתנו עוד כמה שנים. אז עטיף לשלוח את הילד לאיזה משהו שבלאו הכי יגבע מעצמו, ולא לסוציאליזם שעוד יחזיק מעמד. את המציאות כולנו מכירים, אם מישהו מעניין, אגב, הבית ספר הזה, קצנלסון, הפך לפני 7 שנים, אם אני לא טועה, לישיבה גבוהה. זה גם קצת מספר את מה שקורה בירושלים, ואולי אפילו קצת במקור ברוך. אז זה הסיפור הראשון, התפיסה החילונית הייתה, ומיד אני אעמוד על השורשים שלה, שהמודרנה היא חילונית, ולכן היא לא תאפשר, בעצם הדת סיימה את תפקידה. אז אף אחד לא אמר כמו הפילוסוף, אלוהי מת, אבל הציפייה הייתה שאם המודרנה לאט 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 לאט, ייגמר הסיפור הזה שנקרא הדת. והנה הסיפור לא רק שלא נגמר, אלא אפילו התעצם מהשנים האלו, וזו אולי הסיבה הראשונה לתוגת החילוניות. הסיבה השנייה לתוגה שלנו, לתחושה לא נעימה, היא באמת שוב אותה תחושה, אותה היעדר הבחנה שנעשית בציבוריות, והרבה פעמים גם אצלנו החילוניים, בין הלא דתיים לבין החילוניים. וההגדרה הרזה שהשתרשה בציבור, שחילוניות זה פשוט שלילת הדת. אני נוסע בשבת, או אני לא שומר שבת, אז אני חילוני. אני לא שומר כשרות, אז אני חילוני. אני לא מאמין בכוח עליון, אז אני חילוני. אני לא כך וכך וכך וכך, אז הגדרת החילוניות ניזונה רק משלילת הדתיות. אלא, ומתוך התפיסה הזאת גם התחבר אותו סיפור ידוע לחזון איש, ועל הפגישה ב-1952 עם דוד בן גוריון, אותה פגישה שמהר מאוד לקחה את המשל התלמודי של גמל שהוא אינו טעון במסע, וגמל שטעון במסע, מי צריך לעבור את מי, ובדיוק את זה, ושלא תגידו שלא השקענו בפירוטכניקה המפגש הזה, ולאותה פגישה, שמהר מאוד זה הפך להיות משל העגלה המלאה והעגלה הריקה, והתפיסה הייתה באמת ובתמים, שהחילוניות, מאחר והיא רק שלילת הדת, שלילת הזה, שלילת הממסד, לא חשוב כרגע, אני מיד אעבוד עליה, אז היא עגלה ריקה יותר, ולכן במקום והשאלות ששאל בן גוריון, כמו שהוא כותב ביומנו, הן שאלות שבעצם אנחנו שואלים את עצמנו ממש בשיח הזה, ושאלנו, כנראה שאלו את זה תמיד, שהוא שואל, הוא אומר, אני בא לשם, ואני אומר, איך אנחנו נוכל לחיות ביחד? אני מיד אצטט לכם את זה ציטוט מלא, אומר בן גוריון, שנייה, ב-1952, כתבתי לי פה את הנקודות, ועכשיו זה בורח לי טוב, כרגע אני לא מוצא, אבל הוא בא והוא אומר לו, איך אנחנו נוכל לחיות ביחד, אחד עם השני, העגלה אנחנו, הדתיים והלא דתיים, הוא לא אומר חילונים, והנה אני מיד מעלה לכם את זה, סליחה, שנייה, בן גוריון שואל, באתי לדבר איתך עם החזון איש על נושא אחד, איך יהודים דתיים ולא דתיים, שימו לב שהוא אומר לא דתיים ולא חילונים, יחיו יחד בארץ הזו מבלי שנתפוזף מבפנים. יהודים באים הנה מהרבה ארצות, למות לאלפים, מסורות שונות וכו' וכו' וכו'. המדינה עומדת בסכנה חיצונית, הערבים עדיין רוצים להשמידנו, עלינו למצות כל מה שמשותף, אבל יש בעיה יסודית. אלה יהודים ואלה יהודים, ואיך יחיו ביחד? ואז החזון איש
משיב לו באותו משל תלמודי של שני הגמלים, יש גם על אחד טעון מסע, יש גם על אחד שלא טעון מסע, לנו יש, ומאוד ברור, הוא גם נותן את הנמשל, שהנמשל המשל שזה שאין עליו מסע צריך לפנות את הדרך לגמל האחר, והוא אומר, אנחנו, היהודים הדתיים זה הגמל עם המסע, יש עלינו עול של הרבה מאוד מצוות, ולכן אתם צריכים לפנות לנו את הדרך, מהר מאוד זה הפך להיות משל העגלה הריקה, צריך לומר שבן גוריון אגב לא עמד שם בשתיקה, יצחק נבון שהיה היחידי בחדר איתם, היה מזכירו כזכור של בן גוריון, אומר שהוא אמר איך אתה, העגלה ריקה ומצוות יישוב הארץ זה לא מצווה, והגנה על החיים עצמה אינה מצווה, ומה שעושים הבחורים שיושבים על הגבולות ושומרים לכם, אין זו מצווה, וכו' וכו' וכו', ומתחיל ויש איזה דיון אגב, ואחרי זה ממשיכים את הקשר ביניהם, ויש שאלות רבות, יש הרבה פרשנויות על הנושאים האלה, למעשה הסיפור הזה של העגלות נתפס בציבור החילוני, ושימו לב שפה דובר על ציבור הלא דתי, ומיד אני אעמוד על זה, שכטענה שלנו אין ערכים ולנו אין תרבות, לכן אנחנו תמיד צריכים לוותר, לכם, להם, במיוחד לחרדים, ועדיין לדתיים, יש שיערק ובעל יעבור, יש דברים שהם יכולים לעשות, ויש דברים שהם אסור להם לעשות, אנחנו בלב הכי הכל זה גם ככה וגם ככה, אז מה הבעיה? אז תוותרו קצת פה, תוותרו קצת שם, זה לא סיפור. כאשר למעשה, יש המסבירים, ודווקא אנשים מקורבים לחזון איש, שמה שהוא התכוון זה לא שהחילונים, הם צריכים להתגמש בגלל שהם לא מחויבים לסט של מצוות, אלא בגלל שהמחויבות שלהם היא מחויבות אחרת, ובזה לפחות יש צדק. אז אלה שתי האנקדוטות שפתחתי, ואיתם, ועכשיו אני רוצה להיכנס באמת לעניין של מיד להגדיר, אולי בעצם אני אזכיר עוד משהו שחשבתי אחרי אולי לעשות, וזה כמובן סמך יזהר, או כמו שהוא מופיע במקרים האלה, יזהר סמילנסקי, אתם יודעים שיש הבדל בין הכתיבה הספרותית שלו לכתיבה הזה, וכמובן המאמר הכי חשוב שלו, של סמך יזהר, העוז להיות חילוני, שהתפרסם ב-1981 ועשה הרבה רעש, ואמר בעצם, וקצת אמר את זה גם כנגד גישתו של בן גוריון, שקרא לנו לא דתיים ודתיים, ואמר, קודם כל את המצב, הוא אמר את זה על 1981, זה נכון גם היום. הוא אמר כך, הדתיים מרובים, הלא דתיים מרובים יותר, ואילו החילוניים מעטים מאוד. ועכשיו אנחנו, זאת אומרת, ופה אני רוצה להתחיל בעצם את הדברים, אני לא אעריך יותר מדי, אבל הדברים של סמך יזהר, שאני הרבה שנים הם השפיעו עליי, אומרים, בעצם הוא אומר ככה, חילוני אינו חילוני מחמת שנתרוקן לו, מחמת שאמונתו היא נתייבשה, זה ציטוטים כמובן, אלא מחמת זה שבחר לעמוד בעולם על חזקתו שלו, בלתי נידון לחיי אמונה אחת, כל כוללת, שלמה מאופק עד אופק, אמונת כיפת הסלע. להיות חילוני, חברים, כותב לנו סמך יזהר, זה להיות בעל תביעה לריבונות על החיים, שזה אומר שגם מחיר השגיאות וגם מחיר החולשות וגם זה הכל על ראשנו. למעשה החילוני, אומר סמך יזהר, הוא מי שמקבל עליו עמידה מתמדת במצב מהפכני. אין לו את מי להאשים, אין לו את מי לפנות, הוא לא עושה לו רב, אני הכנסתי פה את זה, סליחה. כל האחריות היא עליו, האחריות במחירה, האחריות וכאב בדידותה. הוא נושא בעול אחריותו לבד. עכשיו פה הוא הקטע שהרגיז הרבה מאוד אנשים, ואני חושב שככל שאני מסתובב בעולמות דתיים חרדים, אני חושב שהרוג הזה היה מוצדק, הוא אומר, הדתי המצוי אינו מחפש, הוא כבר יש לו, עליו רק לקיים, רק לציית, רק לעשות כמצווה. לכל היותר לפרש מצוות, לפרש סתירות. עומד הוא וידיו מלאות לו. בעוד שאנחנו, והנה, רק מי שידיו, אנחנו שידינו ריקות, אני מדלג לשלב האחרון, יכול לקחת ממה שהוא מוצא. מבחינה זו, מסיים יזהר, אשרי הידיים הריקות. הן יכולות לקחת כשימצא. ידיו הריקות של החילוני הן יתרונו, הן עשויות לחיפוש, וכשימצא ייקח. זאת אומרת, פה אומר סמך יזהר, קודם כל את הדברים הראשונים שכולנו בעצם זה, החילוניות, חברים, היא לא רק, הימנעות מפולחן מסוים, או התרה של פולחנים אחרים. החילוניות היא קודם כל הכרה באחריות האישית של האדם, ומתוקף זה גם בשימוש בתבונה כל הזמן.
עכשיו, אני עכשיו אנסה להגדיר, ואני מקווה שאני אעשה את זה גם לא משעמם, אבל גם קצר, במילים שאני כבר אומר, שברור לי ש... ויש פה הרבה מאוד, יש פה גם כמה חרדים שאני מכיר מול העיניים רואה כרגע, וגם כמה דתיים, שזה יכעיס, אבל אני רוצה להגדיר את זה כמו שמגדירים אצלנו, בסדר? בעולם שממנו אני באתי, את החילוניות, ואני משוכנע שזה לא כך, לא כך בכל מקום. אז קודם כל, החילוניות, ובבר הגדיר את זה הכי נכון, את החילוניות זה הסרת הקסם מן העולם. לא מקבלים קסמים, קסמים זה לילדים. החילוניות מסירה את הקסם. אין לי משהו שמארגן, אין לי כוח שמארגן את העולם, אין סיבה לכל דבר שיכול שאני לא מבין אותה, אבל היא קיימת. לא הכל ברור, יש באמת חיים ללא קסם. מה עוד, או מה נובע מהחיים ללא קסם? ספקנות. ספקנות, ספקנות, ספקנות. כמו שאמרתי קודם, אבן הראשה של החילוניות שלנו היא ספקנות. אנחנו לא יודעים את כל התשובות. לכן העגלה שלנו היא לעולם לא תהיה מלאה, כי אין בספרי הפעלה שהם סדורים לפי א' ב' ששתמיד אני יכול לשלוף. אני כל הזמן צריך להיות במצב שאני מחפש את התשובות, ולכן צריך לקלוט בידיים הריקות שדיבר עליהם סמך יזהר. אז הספקנות היא אבן היסוד של החילוניות. והאדם, זה אמר סרטר, האדם נידון לחירות, ואני אוהב את הביטוי הזה שלו, כי תחשבו איזה יופי זה להגיד, אדם נידון לחירות. חירות הרי זו המתנה הכי גדולה, מיד נעמוד עליה. אבל כשאדם נידון לחירות, הוא אומר את הביטוי הנכון, סרטר. ובעצם הוא אומר, אין דבר כזה שנקרא גורל בתקופה ההיא. אין דבר כזה שנקרא מזל, או אין דבר כזה שנקרא כוח עליון מארגן, או יד מכוונת, או וכו' וכו' וכו'. אין. אנחנו בוחנים את הקורה בעולם בחינה חופשית לגמרי. אנחנו אלה שמחליטים, ואומר לנו את זה לא רק סרטר, אומרים את זה רבים, בעצם אל מול האמונה הדתית, אנחנו מחייבים את כוחה של התבונה. זו מהות החילוניות. עכשיו, אין הכוונה שמי שמאמין הוא חסר תבונה, שלא תתבלבלו. ממש ממש לא מתכוונים לזה. אלא שהמאמינים בחלק האמוני שלהם, אסור להם בעצם לעשות שימוש, או אני אגיד ככה, התבונה היא לא משמשת אבן בוחן. זאת אומרת, זה לא אומר שהם אנשים פחות תבוניים, וזה לא אומר, כמו שחשבו באיוולת בעבר, שהם פרימיטיביים, ושהם זה, ושהם יעברו מן העולם, כי זה שריד של איזה עולם קדמון, ממש לא. הכוונה היא אבל, שברובד האמוני לא יכול להיות תבונה. עכשיו, אם יש ברובד האמוני משהו תבוני, אז זה כבר השפעה חילונית על הדת, ואפשר לומר שהם חילוניים, מאמינים אולי. אבל אז זה לא בדיוק מתיישב אחד עם השני. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הסיפור הזה של האדם נידון לחירות, אנחנו בעצם מדברים על השורשים של החילוניות בהקשר הזה של הליברליזם. וזה, אלה שני מושגים קצת שונים, אבל הם כן קשורים זה לזה. והליברליזם והחילוניות בעצם נובעים כולם ממהפכת הנאורות, ששוב, אנחנו לא נרחיב היום על כולה, אבל מהפכת הנאורות הביאה לנו לעולם את השלושה מושגים שעד היום בוערים, בוערים, והאש הרבה פעמים חורכת בכל חילוני שיש. ושימו לב, לא בכל לא דתי, אלא בכל חילוני שיש. ואני עוד אספר על מחקר, אני לא יודע כמה קראו אותו, אז אני אספר, מחקר שעשו בקרב אנשים, 508 איש, שקונים, שעשו קניות במהלך השבת, ותפסו אותם, מכון ון ליר עשה את המחקר הזה, שאלו אותם שאלות. עד כמה, וכדי להבין כמה מהם הם לא דתיים וכמה מהם הם חילוניים, המספרים היו עצובים מאוד מבחינתי כחילוני. מרביתם, שאלו אותם על ערכים כלפי, טוב הנה אני כבר מספר את זה, עשה את זה בן פורט ופניגר, יריב פניגר וגיא בן פורט. והם שאלו את האנשים, הם דותיהם לכלפי להטאבים וכלפי ערבים, מתוך תפיסה שזה נובע מתוך ערכי החילונות של החירות וסובלנות שמיד אני אגיע לזה. מסתבר שמתוך אותם 508 איש שנדגמו, שעושים קניות בשבת, יותר מפעם אחת, זאת אומרת, זה משהו שמאפיין אותם, פחות מהמספר שיש לי על כף הידיים, פחות מכפות הידיים שלי ושל חיים ביחד, היו אנשים שתמכו בחירויות של להט"ב, ותמכו במתן זכויות לערבים, או גילו סובלנות לאחר, בוא נקרא לזה כך. זאת אומרת, הערך המרכזי, ואני לא אומר את זה בתור ביקורת, אני אומר את זה כתמונת מצב, הערך המרכזי שהם דנו בו זה היה המבצע אחד באחד שהיה בשבתות.
זאת אומרת, מרבית האנשים שקנו בשבתות היו לא דתיים, אבל הם לא היו בהכרח חילונים. אז מה זו החירות הזאת, חברים? החירות הזאת היא בעצם, ברגע שהיא מגיעה לתוך העולם, שממנו היא תבנה את המושגים שלה, זה החירות של כל אחד מאיתנו לכתוב לבדו את ספר חייו, לבדו. יכול להיות שאני לא אקבע את הפרולוג ואת האפילוג, כי יש דברים שלא תלויים בי, אבל בין שני החלקים האלה, אני זה שכתוב. אני אבחר את המילים, אני אבחר את המילון ואת השפה שממנה אני אקח את המילים, אני אקח את הדיו, אני אקח את כל הדברים האלה, ואני אכתוב את ספר חיי לבדי, ככל שאני אוכל. הגיבור של קורות חייך, כמו שדיקנס גם אמר, זה היה רעיון מהפכני, חברים, כי לפני כן הרעיון בעולם כולו היה רעיון של גורל. גורל שאי אפשר להרים את היד כנגדו. אין כזה דבר. אם נכפה עליי, אם אני סובל, את הסבל עליי לברך. עכשיו, יש פה השפעות פרוטסטנטיות ואחרות, זה לא כל כך בהכרח קשור לעולם היהודי, שגם בו זה קיים, אבל במיוחד אצל הפרוטסטנטים, גם הקתולים, העולם הזה הוא מסדרון צר לעולם הבא, ולכן מותר, ואפילו לא רע אם אתה סובל בתוכו, כי זה מבטיח לך משהו בעולם הבא, אז עוד יותר, על אחת כמה וכמה אסור להרים ראש ולהילחם בגורל. אבל באה החירות ואומרת, ולכן זה אדם נידון למוות, באה החירות ואומרת, חברים, זה אומר שאנחנו קובעים לבד, ואם רע לי, אני צריך עכשיו לתפוס, בסדר, כמו שאנחנו אומרים בעצמה, לתפוס את עצמי בשערות ראשי, לחלץ את עצמי מהרע ולעבור לטוב, ואם אני לא עושה את זה, אני לא יכול להלין על מישהו, או להגיד כן כי זה טוב, זה אלא אני אומר את האמת, והאמת היא, שזה אני עשיתי. אני האחראי, זה סיפור לא קל, לכן סרטר צודק בזה שזה אדם נידון לחירות. הרעיון הבא, שהוא רעיון גם שיוצא כנגד הרעיונות של הדתיים, זה למעשה רעיון השוויון. רעיון השוויון שאומר כל בני האדם שווים, כל בני האדם. שלום שלנו, אם תיקחו את הגרסה אחר כך האמריקאית, נבראו שווים, שתשימו לב שהיא בעצם created equal, זה מאוד דתי, היא מדינה הרבה יותר דתית, עם כל ההבחנה, אבל אם תהיה מדינה חילונית, נדבר על זה עוד מעט, אבל האנשים נולדו שווים, או נעשו שווים, אם אני הולך לגרסה הצרפתית, בעצם אומרת מה? מה זה אומר בעצם, חברים? זה אומר שכל ההיררכיות שיש לי במקומות אחרים, ואין דת שהיא לא מעמדית, אין. אז עכשיו אפשר להסביר הסברים של זה שיש חלוקה לכהנים, לוויים, לגברים, לנשים, לזה, זה. אפשר לתת היום הסברים, כל אחד עם התפקיד שלו. אבל בתקופה ההיא לא היה את הניסיונות האלה, והניסיונות האלה, חברים, מלמדים על הצלחת החילונות. כי עכשיו מישהו צריך לתת הסברים חילוניים למצב אחר, למשל של שוויון. אבל פתאום באה הנאורות ואומרת, כולם שווים. כולם, מהילד עד, מקטון עד גדול, גבר ואישה, ייקח הרבה שנים שיגידו את זה, שחור ולבן, זה לא יקרה כל כך מהר, כמו שכולנו יודעים מההיסטוריה, עם נשים זה ייקח עד המאה האחרונה, עד שוויץ 1973, שנשים בוחרות, שרק אז נשים התחילו לבחור, אבל כשאנחנו מסתכלים על זה, זה השוויון. והערך השלישי, זה לא האחווה, כמו שאוהבים לומר, אלא זה הצדק, justice. בניגוד לערך המכונן בעבר, שהיה ערך שנקרא order, סדר. עכשיו, כשהסיפור אומר, כשהוגי הנאורות אומרים, אנחנו רוצים חברה ששואפת להתנהל בצדק, הם בעצם אומרים משהו אנטי-דתי. כי הצדק הוא רק יציר האלוקים. אני, האדם, לא יכול לייצר צדק. אגב, הערת אגב, יש בזה הרבה. צדק זה מושג כל כך מורכב, שבאמת קשה להשיג אותו, ואנחנו, לפחות בעולם המשפט, מנסים כל כך הרבה שנים ולא תמיד מצליחים. אבל עצם השאיפה לצדק היא חדשה. אז שלושת הערכים האלה, גם הערך של המרכזי הענק הזה של חירות, עם העול הגדול, גם ערך השוויון, שגם הוא עול גדול, כי אם בעבר, וכמובן הם קשורים אחד לשני, אם בעבר היה לנו יותר קל, כי כאן נולדתי, כאן אני אמות, מה שהסבא שלי עשה, הנכד שלי יעשה, אז אין לי הרבה הכרעות לעשות, פתאום יש לי הרבה הכרעות לעשות, ופתאום לא ברור בכלל, לא רק מה הנכד שלי יעשה, לא ברור מה אני אעשה. וכמובן שאיפה לצדק,
רצים. והספר, הספר ש... ועכשיו אין דת שיכולה להפיץ את זה, אז יש שני מכשירים אחרים שמפיצים את הרעיונות האלה, שמבעבעים, כמו שאמרתי, או בוערים, בחילוניות כולה, ולא רק בחילוניות היהודית עד היום. יש שני דברים. אחד זה עולם המשפט, שהוא לא מעניין אותנו כרגע, והשני זה עולם הספרות. וליתר דיוק, ספר אחד קטן, שנכתב ב-1719, רובינזון קרוזו, שכתב דניאל דפו, ספר מדהים. אני, איכשהו תמיד שאני מלמד על הספר הזה, אז אנשים אומרים לי, אבל זה סיפור ילדים. אז חברים, זה ממש לא סיפור ילדים. זה הגרסה העברית של הוצאה, המבוגרים פה זוכרים עוד שהייתה הוצאת עמיחי והוצאת מזרחי. שתי הוצאות שלקחו ספרות עולם ותרגמו אותם ככה, נעשו, תיווכו אותם לציבור קורא העברית. זה לגמרי, זה, מה הסיפור? זה סיפור למבוגרים. הסיפור של רובינזון קרוזו, למעשה, הוא סיפור של אדם שנולד למעמד ביניים, אגב, הגיבור הספרותי הראשון שהוא מעמד ביניים, ולמעשה הוא יועד להיות עורך דין, שכבר אז הייתה עבודה מהסוג שלא מתלהבים ממנה, והוא אכן לא מתלהב ממנה, ואני מקריא, הוא כך וכך, היות שהייתי הבן השלישי, הוא לא רוצה להיות עורך דין. היות שהייתי הבן השלישי במשפחה, נמלא ראשי כבר בגיל צעיר מאוד בהירורי נדודים. אבי, שהיה זקן, ייעד אותי לעיסוק בתחום המשפט, אבל אני רק מלאך בים רציתי להיות. ונטיית ליבי זו התנגשה כל כך עם רצונו ואף עם פקודותיו של אבי, ועם כל ההפצרות ודברי השידול שבפי אמי, אפרופו כתיבה שוביניסטית, אב נותן פקודות, האמא מפצירה, האבא אומר, האמא בוכה, זה הקלאסיקה שהיה עד. עד שנראה שאותה נטייה טבעית תומנת בחובה משהו הרי גורל, המוליך אותי הישר אל חיי הסבל, חיים שעומדו להיות בנת חלקי. והם באמת כולם מסבירים לו שזה טעות, אבי איש חכם, נזף בי על כך, וכו' וכו' וכו', וזה, ועכשיו הוא למרות זאת, הוא עולה על הספינה, וקורה מה שבדיוק קרה. מה זה בדיוק קרה? הספינה נטרפת, יש שערה והספינה נטרפת, והוא נזרק עלי בודד, הנה, קיבלת את העונש מהגורל. העזת להרים ראש, חטפת בראש. אבל אז, ופה אנחנו מגיעים לחילוניות, מצליח רובינזון קרוזו על האי הקטן, שהוא כמובן משל לאנגליה, לאי אנגלי, לבנות חיים מוסריים ומלאי מוסרים, והנה ההוכחה למי שזוכר את הסיפור, איך הוא מטפל באותו, מציל את ששת פריידי מהקניבל, ומציל אותו, ונותן לו חיים של בן תרבות, מנהים אותו להתפלל, לשים חגורות, לאכול סכין ומזלג וכו', מעמיד משפחה וחי חיים יצרניים בכוח התבונה שלו. זה הרעיון המרכזי בחילוניות. עכשיו שימו לב, החילוניות היא לא דת, גם לא אצל רובינזון קרוזו, הוא אדם מאמין. אבל הוא לוקח אחריות על החיים שלו, הוא נאבק בסבל ובגורל האכזר שהיא בו, ובכוח התבונה לבדו הוא מצליח בעצם לעשות לעצמו חיים, חיים מדהימים. ואני פה מוותר על האמירות האביליות שלפחות בעשר שנים האחרונות עושות נגד רובינזון קרוזו, שבכלל זה קולוניאליזם של אדם לבן, ואיך הוא מעיז לתרבט מי הוא שיתרבט את אותו קניבל בשם ששת, טוב, אני לא, הגישות האלה הן גישות שתמיד מצחיקות אותי, כי אנחנו צריכים לשוות את רובינזון קרוזו ב-1719 לבריטים שרוצחים את האינדיאנים, נשים וגברים בצפון אמריקה, ולספרדים שרוצחים את הנשים בדרום אמריקה. אין ספק שבמובן זה, במקום לרצוח או לאנוס, ללמד קרוא וכתוב, בעיניי זה מספיק הומניסטי, גם אם זה נתפס עכשיו כקולוניאליסטי. אז החילוניות, כמו שדניאל דפו, ואגב, זה הספר הנמכר ביותר, אחרי ספרי הקודש, כמובן שזה סקציה אחרת, הספר הנמכר ביותר בכל העולם, כולל, בארצות הברית יש לו מתחרה אחד, שזה כמובן אוריאל הדוד תום, של ביצ'ר סטור, הוא היה נמכר במשך קרוב ל-200 ומשהו שנה, עד שאיזה מובטלת אחת מאנגליה, החליטה לכתוב איזה סיפור, הזוי קצת, על קוסמים, קרא לו הארי, פוטר, לא יודע איך להגיד, ותוך שנה מכרה יותר ספרים, מכל רובינזון קרוזו שנמכרו במשך 250 שנה, ואגב גם אחר כך, תוך כמה זמן, גם מכל רובינזון קרוזו ואוהל לידות תום גם יחד. אז זה טוב, זה גם יפה. עכשיו אני לא יודע אם זה קשור לחילוניות או לא, כי העולם של העולם מיסטי
וקורה בו משהו נוסי. אבל בכל מקרה, אז מה זה החילוניות הזאת שבעצם דניאל דיפו מביא לנו אותה? אז קודם כל, אנחנו רואים פה שאצלו החילוניות היא לא נגד דת, היא לא אנטי דת, אלא היא אחרת. היא שמה את האדם במרכז, במובן, וכאן צודק חיים, במובן שלא רק שהוא מקור הסמכות, אלא הוא אחראי על מציאת הפתרון, הוא המחליט היחידי, אין לו גורמים אחרים, ויותר מזה, הוא אינדיבידואל. להבדיל מהקהילה, שהיא המרכז בדתות. עכשיו, אם היום אנחנו כבר נראה הרבה מאוד אנשים שמגדירים את עצמם דתיים והם אינדיבידואליסטים, אבל פה שוב אנחנו רואים השפעה של החילוניות על העולם הדתי. עכשיו אתם גם, שוב, זה לא אגואיזם, אבל זה אומר הפרט, היכולת שלו לכתוב את ספר חייו לבד, זה מה שחשוב. היכולת לבחור, ואני אגן עליו עד שהוא, אתם יודעים, אני אגן, מותר לו לעשות הכל עד להניף את היד, עד שהוא נוגע בחותם שלי, וכו' וכו' וכו'. אז פה אנחנו בעצם אומרים, הנה התבונה, התבונה של רובינזון קרוזו עומדת מול האמונה, לא רק האמונה העברת, אלא האמונה בכלל. מה עוד מאפיין, חברים, את החילוניות, אם תרצו? אז אמרנו שהיא לא דת, אבל אמרנו שהיא אינדיבידואליזם יחסי, זאת אומרת שהפרט במרכז והפרט הוא מקורו סמכות ולא משהו חיצוני לו. ולכן מהר מאוד זה התחבר אל הומניזם ואל ליברליזם ואל חירויות הפרט, מתוך אותה תפיסה שאומרת אני לא יכול לכפות על אדם אחר שום דבר, למעט הנזק שנגרם ממנו. אבל חברים, זה בא לידי ביטוי במיוחד באירופה, בלייסיזם, למי שמכיר את הרפובליקה, בזה שהמבחן הגדול של החילוניות, כדי שמה שאני אומר עכשיו יקרה, שנוכל ליהנות מחירות, וחירות חברים זה עגלה וחד מלאה, וגם צדק זה עגלה מלאה, אבל כדי שזה יקרה, הדת לא יכולה, וכאן אנחנו לא, החילוניות היא לא ליברלית, כאן החילוניות היא אפילו במובן מסוים, אין לזה ביטוי, אתם יודעים, בלועזית, חילוניות זה אני חילוני, אז אני נקרא סקיולריסטי, אבל יש גם מושג שהוא נקרא לייסיסטי. לייסיסטי, ומי שיודע צרפתית, אני לא יודע, זה בא מהחוקה הצרפתית לרפובליק לאית. זאת אומרת, לייסיזם זה כמו, זה אם תרצו, חילוניות מתגוננת. והיא אומרת, כדי שאני אוכל להגן על החירויות של כולם, כדי שאני אוכל להגן על חילוניות של כולם, אז אני חייבת, שלא תיכנס למקום של החלוקה, של קבלת הכרעות, שלא תיכנס הדת. וכאן זה אפילו אלמנטים אנטי-ליברליים, ואתם יכולים לראות את זה אצל מאו בסין, אטאטורק בטורקיה, מקסיקו וכולי וכולי וכולי, ואני לא... יובל, אולי בנקודה הזאת זה מתחיל בעצם לפגוש אותנו, את המדינה נכון. שלנו. נכון, ועכשיו אני אגיד, לא, הנה אני מסיים, אני ראיתי את העובדה עכשיו. אני מסיים, אני רק אגיד, תראו, חילוניות יהודית מתבססת על הרבה דברים, זה פחות, אני חושב, רלוונטי אגב למצב היום, אבל גם אחד העם וגם אחרים התבססו על הרעיונות האלה של חילוניות, אבל, וכדי לחבר אותם ליהדות, אז הם דיברו על היהדות כזהות תרבותית. זה סיפור קצת אחר, בסדר? וזה, שוב, צריך לומר, החילוניות היא אף פעם לא הייתה, זאת אומרת, החילוניות להבדיל מהלא דתיות, היא לא הייתה אנטי-דת. היא הייתה רק דבר אחר, היא הייתה אנטי, היא מתנגדת לכניסה של הדת לתוך עולם ההכרעות שלה, היא מסרבת להתבשר כליל איזו השקפה אחת, היא פלורליסטית והיא סובלנית, ושוב אלה מושגים מאוד קשים, צריכים להבין, אבל למה היא לא סובלנית? היא לא סובלנית למה שפוגע בסובלנות של האחרים, וכו' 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 וכו'. ולכן, ופה אני מגיע, הרעיונות האלה של הפלורליזם, סובלנות ותבונה, נכנסים, יש מקום אחד שהם חזקים והם אנטי-ליברליים. זה המקום של המרחב הציבורי ושל ההכרעה הציבורית. לפתירת בעיות במרחב הציבורי, ניגשים לפי השכל, נותנים לתבונה לנצח, ניגשים ברציונליות, בודקים את העובדות וכו' וכו' וכו'. זאת הדרך. עכשיו, למה אני אומר את זה? הנה חיים, אני מגיע לפה, אני אסיים מהר. כי אם אני, עד בשנים האחרונות אני חשבתי שהאמירות נגד הדתה היו אמירות מוגזמות וגם לא כל כך חציניות, כי אני חושב שלמדתי הרבה יותר יהדות ממה שלמדו הילדים שלי, ואני חושב שבצבא עשו לי הרבה יותר וכו' וכו' וכו'. במה שקורה עכשיו, המשבר האחרון, הוא כן מטריד אותי כחילוני. למה? כי פה פגעו בהגדרת החילוניות שלי. עכשיו חיים, לא רק במובן זה שזה מסכן אותי,
שהקורונה קפצה מעל החומה, ואופס, הגיע גם למקום שלי. אלא כי פתאום, לקבלת ההחלטות של הממשלה שלי, של המנהיגות שלי, חזרו בפעם הראשונה בצורה כזאת בולטת ובלתי שקופה, נכנסו פתאום הרבנים, ונכנסו פתאום שיקולים דתיים, ופתאום יצא המדע. עכשיו, אני לא נכנס ללמה זה קרה, פוליטיקה, לא פוליטיקה וכו', אבל אני אומר פה משהו אחר, שבהקשר הזה, עכשיו, מישהו פה כותב, רותי כותבת, יש הרבה זרמים בחרדים, זה נכון, ויש הרבה זרמים בדתיים, ואמרתי כבר בפעם הקודמת, ויש המון המון זרמים בחילונים, חברים, ויש גם הרבה זרמים בלא דתיים, יש אין סוף, האדם זה מה שיפה, כולנו הרי באמת, אי אפשר באמת להגדיר אותנו, אבל יש משהו אחד שמאחד, כמו שדתיים צריכים בסוף להאמין, אז אפשר להגיד שיש אין סוף זרמים ביהדות, באמונה, אבל מי שלא מאמין בבורא עליון, אז אולי הוא פולקלריסט, אבל הוא לא מאמין. אותו דבר צריכים להגיד על חילוני. יש מיליון דרכים להיות חילוני, אבל מי שלא מאמין, וזה אולי תרתי דסתרי להגיד מאמין, שקבלת ההחלטות בחברה, לא של הפרט, הפרט יכול לקבל החלטות כמו שהוא רוצה, חייבת לעשות רק לפי מדע, רק לפי רציונליות, רק בתבונה, אז הוא חותר נגד החילוניות. ומה שראינו עכשיו, חיים, בתקופה הזאת, קבלת החלטות לא ברציונליות, לא לפי מדע, המדע נדחק, והוא נדחק, יכול להיות בגלל הפוליטיקה, אבל מי שהופיע שם, לפחות בעיני החילונים, בסדר? ואני עכשיו משקף את מה שאני רואה, זה היה פתאום הרבנים. זאת אומרת, הרב קניאבסקי הוא כבר לא מחליט רק על הילדים שלך, חיים. מסתבר שהוא גם מחליט על הילדים שלי. עכשיו, זה לא שאני חושב שהוא יותר פחות מוכשר מנתניהו וכולי, אבל נתניהו אמור להכריע לפי עקרונות הרציונליות והתבונה. והרב קניאבסקי מחויב לערכים אחרים, ולא רק לערכי התבונה והרציונליות. וזה, עכשיו, אתם יודעים, אחרי כל קריאות הזאב, זאב, הדתה, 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 זה משהו שאותי הימם. כי פתאום הבנתי מה זה כשהדת נכנסת לעולם, לספירה הציבורית. ונדמה לי שאם אני מחבר את זה לתוגה הראשונה, לאותה תוגת חילוניות שחשבה, הנה אוטוטו זה הולך להיגמר, ופתאום היא מקבלת, לא רק את, היא מקבלת שזה לא נגמר, אלא פתאום זה נכנס מקדימה, וכן, אלעזר, יש פה מאזין צופה שאומר לנו, כשאין למדע מה להגיד צריך להחליט מהבטן, יכול להיות, זה נכון, אבל עדיין החילוני אומר, אני אומר כחילוני, שזה צריך לעשות בצורה רציונלית, לפי שיקולים של תבונה וכו', שהמדענים ייתנו לי פתרון לחוסר ודאות. זאת לא הייתה התחושה. והחיבור שזה ביחד גרם, לפחות אצלי, לקושי גדול, שכשקראתי את המאמר שלך על התרבות האם, ואמרתי, כן, הוא צודק, אבל הבעיה הרבה יותר חמורה מאשר אנחנו משפיעים אחד על השני. הבעיה החמורה היא שהנה, הסיוט החילוני שבין 300 השנים התגשם. זהו. תודה רבה, יובל. האמת שיש הרבה מאוד מה להגיד, אבל אני חושב שגם אנחנו נשמע אחרים, אבל אולי פעם ראשונה שאנשים כמוני, שלא מכירים את תוגת החילוניות, מכירים את החילוניות אולי קצת, אבל פחות את התוגה שלה, באמת א' מקבלים משנה סדורה, אבל אני חושב שבאמת הגדרת ביחסית, לפחות בדקות האחרונות, את הקושי הגדול, במה שנגרם בתקופה האחרונה, בכך שזה מוביל לאובדן הרציונליות של כל המדינה בעצם. זאת הטענה, שהתפיסה, שאם החרדים עד היום לפחות היו מתנהגים באופן לא רציונלי, כמו שאתה אומר, באזורים שלהם, פתאום אי הרציונליות הזאת, היא הופכת להיות משהו שיש לו השפעה ישירה על כלל המדינה. אני רוצה רק להעיר, אני לא רוצה לקחת לתמי מולד חיו את ה-10 דקות או את הרבע שעה כמה שהיא תצטרך, אבל אני, שוב, אני, זה לא שיח של, כמו שאני לא אוהב את זה שאומרים, אתה גלה ריקה ואנחנו מלאים וכולי, זה לא שאני אומר שמי שדתי הוא לא תבונה והוא לא מדע ומדענים וישראל, כולנו יודעים את זה, זה לא זה. אבל יש אלמנט, מי שאין לו אלמנט אמוני, שהוא לא יכול לסמוך על לסמך אותו על זה, הוא כנראה לא עונה להגדרה דתית. אין לו את האלמנט, אני אדבר על הרובד האמוני בלבד, חברים, לא בכלל. אבל בוא נעבור אולי לשמוע את תמי מולד חיו. כן, להוספות, הוספות ולכל הערת שלך, תמי. אתה צריך לפתוח אותה, חיים. היא יכולה לפתוח, תמי, את איתנו?
כן, כן, אני איתכם. טוב, זה היה מרתק. אני רוצה קודם כל לומר משהו שאני חושבת שזה לא במקרה שעיקר הדיונים עכשיו מתנהלים חרדים מול חילוני או חרדיות מול חילוניות, כי באיזשהו מקום מדובר בתמונת ראי. זאת אומרת, שני הצדדים, בניגוד לשיח דתי לא דתי, כשמדובר על חילוני ומדובר על חרדי, מדובר על שני צדדים של אותה מטבע ממש, שמחויבות כמעט טוטלית לערכים מסוימים, שלא מאפשרת כמעט גמישות, ולכן גם מאוד מאוד קשה למצוא איזושהי דרך של חיים משותפים, שהיא לא כוללת בתוכה גדר הפרדה מאוד מאוד גבוהה. וזה ברמה העקרונית, אבל ברמה המעשית, אני רוצה לחבר את השיח גם טיפה לא רק לחילוניות יהודית, אלא לחילוניות ישראלית, ציונית. אני חושבת שזה כן מאוד קשור. זה קשור גם למה שקורה היום. ואני חושבת שזה קשור בגלל שהחילוניות הציונית היא מעט שונה מהחילוניות פרסה. היא מעט שונה בגלל שהחילוניות הציונית בחרה בהגדרה לא להישאר כאוסף של פרטים, אלא כחבורה. זה לא דווקא הליכה לכיוון הסוציאליזם, אלא ההכרעה שאנחנו קבוצה. ובמקום הזה, אני חושבת שפה בדיוק נמצא האתגר הכל כך גדול, ואני רוצה, אם כבר היו פה ציטוטים, אז אני רוצה לצטט משהו, שבעיניי הוא אמירה מאוד מאוד יפה על האתגר שמולו נמצאת החברה הישראלית עם הקמת מדינה, ובעצם זה האתגר שבמובן מסוים הוא גם סוג של תהום, שאנחנו צריכים ללמוד לגשר עליה, אחרת לא יהיה פה שום סוג של עתיד בכלל. הדברים נאמרו בשנת 1964 בישיבה של הוועד הפועל הציוני על ידי ראש הממשלה השלישי לוי אשכול, והוא אמר ככה, מלבד מילוי תעודתנו ההיסטורית, בעצם קיומנו והתעצמותנו, האם מילאנו את מסגרת המדינה תוכן? הלא מלבד הלחץ המתמיד לפתרון מצוקת היהודים, ביקשנו כולנו שתהיה המדינה הזו משכן לרוחנו, עלינו לשוב ולהיות לעם יוצר ערכים. חייבים אנו לחוש בציפייה ובתביעה של תפוצות ישראל, ואולי גם של גויי הארצות, שערכים אלה יהיו אור לגויים ומאור לגולה. עומדים אנו לפני הצורך להציב יעדים חדשים לייעוד ישן, ליצוק תוכן חדש במושג שאנו חיים בצילו כל השנים. ובמובן מסוים האמירה הזאת, לצקת יעדים חדשים לייעוד ישן, זו בדיוק התהום. כי אם חרדי יאמר, הייעוד הוא אותו ייעוד, האתגרים הם אותם אתגרים, פשוט הטכניקה מסביב מעט משתנה בגלל העולם מסביבנו. סליחה, אפשר להשיג את הדוברת? אפשר להשיג את הדוברת, בבקשה? כן, אני הצגתי, לא, סליחה, אני הייתי בטוח שהצגתי, לא הצגתי, חברים? לא שמעתי. אני אגיד, אוקיי, סליחה, תמי מולד חיו היא אחת הפעילות החברתיות, גם בתחום החילוני וגם בתחום שפות חברתיות, הוותיקות ביותר בארץ. ניהלה, עכשיו אני אומר את זה, כתבתי את זה בקודם וזה ברח לי מעין, ניהלה את מוקד זכויות מובטלים מסוף שנות ה-90, לפני זה לא מעט ארגונים אחרים כמו הוועד הציבורי נגד עינויים, גם שלום עכשיו, בשנים האחרונות היא לוי אשכול, נכון תמי? המרכז ללוי אשכול, ואחד מהכוחות החברתיים הכי מובילים, הייתי אומר בנוף החילוני בירושלים במיוחד ובכלל. בבקשה, תמי, רק תסיימי. סליחה, דוד, שלא עשיתי את זה. כן. טוב, אז אני חוזרת לעניין הזה שוב של יעדים חדשים לייעוד ישן, ואני חושבת שזה באמת, זו באמת התהום שעליה צריך לגשר, ואני חושבת שתקופת הקורונה העלתה את זה בצורה מאוד מאוד בולטת, כי באיזשהו מקום חרדים התכנסו בתוך תפיסה, וראיתי חלק מנערות שנכתבו כאן, אז תמיד, תמיד, בכל שיח חילוני חרדי, נשמע איזה הערה לגבי שטריימל, ולגבי צורת לבוש, ולגבי מה קשור ביגוד של ימי הביניים להיום. ולא במקרה נשמע את זה, בגלל שזה לכאורה עבור אדם חילוני מצוי, מסמן את חוסר החיבור למציאות המודרנית של היום. ומבחינת החרדים זה בדיוק מסמן את העובדה שיש פה את האמירה של הייעוד הוא אותו ייעוש, אין למצוא יעדים חדשים, הייעוד הישן הוא גם הייעוד החדש, הוא גם הייעוד העתידי. עבורי, בתור חילונית זה לא יכול להיות, אבל מצד שני דווקא בגלל שאני חילונית, אין לי שום קושי עם העובדה שחרדי הוא חרדי. אין לי שום קושי עם העובדה שחרדים בוחרים להתלבש בצורה מסוימת, או לאכול בצורה מסוימת, או להתנהל בצורה מסוימת, ואני מניחה שאולי אחת הבעיות של התקופה האחרונה היא העובדה שאנחנו מרגישים, והתקופה האחרונה לא דווקא הקורונה, זה התחילו קצת לפני, קורונה העלתה את זה מאוד חזק, שבאיזשהו מקום לא אכפת לי, או אני בסדר עם איך שהחרדי, היא לא הדדית.
היא לא הדדית במובן הזה, וזה, ואני שומעת מקרב חרדים לא מעטים, שאני בקשר טוב איתם, אני ירושלמית, גדלתי בשכונה שבה, באמת ובתמים, גדלנו ביחד, שיחקנו ביחד, זה אמירה שעבורם, כאשר אני לא שומרת על דברים מסוימים, כמו למשל שבת כהלכתה, אני פוגעת בהם. שמבחינתי זאת אמירה שפוגעת בעקרונות הליבה והיסוד שלי. זו אמירה שאני לא יכולה לחיות איתה. מה שעשתה הקורונה, אבל היא עשתה עוד דבר, בגלל שהטכניקה של החיים התפוררה לנו בבת אחת, בגלל מגפה, יצא, אני חושבת שהתגלה בצורה מאוד חזקה, חוסר הביטחון העצמי, גם של חרדים, גם של חילונים, בחוזק האמיתי של המסגרת התכנית והרוחנית שלהם. זה בא לידי ביטוי, למשל, בקריאות הנואשות כמעט, מצד החילונים, לפתוח מיד את בתי הספר, לייצר איזושהי סוג של מסגרת בית ספרית. בגלל שאנחנו לא יודעים מה לעשות עם הילדים שלנו, איך ניתן להם תוכן, איך נחנך אותם. עכשיו, בית ספר הוא בית ספר, הוא נועד ללמד, לא לחנך, בהכרח. מצד שני, החרדים, ראינו, אז היו הנחיות לא לפתוח, שמו קצוץ, שמו פס ופתחו. עכשיו, למה פתחו? מתוך אמירה אפילו די ברורה שעולם התורה יחרב. מה זה עולם התורה יחרב? איך נחנך את הילדים שלנו לערכים אם זה יהיה תלוי בנו? ואני חושבת שהתקופה הזאת של הקורונה גילתה לנו בצורה מאוד מאוד ברורה את החולשה שאליה נקלעו שני המחנות האלה, בתוך עולם שמשתנה כל הזמן. אני יודעת מי אני, ולכן אין לי קושי ללמד את הילדים שלי מי אני, ולהעביר להם את הערכים שאני רוצה. אבל כאשר אני תלויה בגורמים חיצוניים כדי להעביר להם את הערכים האלה, את האמונה שלי, וחילוניות זה אמונה בדיוק כמו שחרדיות זו אמונה, בדרך, בתפיסה, לכן אמרתי לשני צדדים של אותה מטבע, כאשר אני לא בטוחה, ובמקרה הזה, בעצם המטען שיש לי להעביר, הוא רק מטען של טכניקה, והטכניקה מתפוררת, אז אין לי יותר מה להעביר. שבמקום לשבת ולדבר ולשאול את עצמנו, אוקיי, אז כקבוצה, כי אנחנו ישראלים כולנו כאן, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה? שהחרדים יישארו חרדים, החילונים יישארו חילונים, דתיים יהיו דתיים, הכל בסדר. אבל בסופו של דבר, איך אנחנו מחזקים ומאפשרים לכל קבוצה, גם להיות היא עצמה, וכשהפרטים בתוכה גם מרגישים בתוכה חזקים ומוגנים, כי המציאות שראינו עכשיו מוכיחה שהפרטים בתוך החברה החרדית לא מרגישים ביטחון בחרדיות שלהם, הם לא מרגישים שהם בטוחים אפילו בתוך החברה החרדית, ואותו דבר לגבי החילונים. במקום לנהל את השיח הזה, אנחנו עסוקים בשיח של התנגשות, של מי נגד מי. עכשיו ראיתי היום הקורבן החדש זה כמובן הערבים, כי זה הכי טוב למצוא כמובן אויב משותף אחר, שמולו אנחנו יכולים להתאחד. נדמה שאחד הדברים שעשתה לנו הקמת המדינה, במקום למצוא ייעוד חדש, אנחנו כל הזמן מוצאים איזשהו גורם חיצוני שיאחד אותנו בלהיות נגד, במקום בלשאול את עצמנו שאלות קשות. זה יכול לעבוד לתקופה מסוימת, אבל אנחנו מדינה שכבר קיימת יותר מ-70 שנה, מצד אחד, מצד שני, העולם מסביבנו משתנה כל הזמן, והאתגרים, כמו אתגר הקורונה למשל, מציבים בפנינו הרבה מאוד שאלות מאוד מאוד קשות. כמו למשל, שאלה שאנחנו צריכים לשאול, נדמה לי גם חיים, גם יובל, שניכם מתמודדים עם זה ביום יום, דרך מכללת אונו, כמו למשל, לאן הולך שוק העבודה, ואיך משתלבות קבוצות שונות בחברה הישראלית, בתוך שוק העבודה, מבלי לאבד את הזהות שלהם, ואת השונות שלהם. איך עושים את זה? איך אנחנו מייצרים מסדי ידע משותפים? אנחנו לא יכולים לדבר על צדק ועל מדינה, אם אנחנו לא מדברים, למשל, על קבלה משותפת שכללי משחק מסוימים. שאי אפשר להגיד כללי המשחק הם רק הולכת להצביע בבחירות. זה קל, זה שטויות, זה טכני. זה לא העניין. הרי אחרי שהצבענו בבחירות, אנחנו צריכים כולנו לעמוד לפני אותה מערכת משפט, למשל. עקרונות הצדק שכל אחד מאיתנו בוחר, ואני לא חושבת שאנחנו בהכרח חושבים אולי המטרה של מערכת המשפט היא באמת צדק, אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים שמשפט הוא קודם כל שמירה על החוק. החוק אמור לבטא איזשהו צדק כוללני שכולנו מסכימים עליו, איזשהם ערכים משותפים. אבל זו, גם זו לא המציאות, ונדמה לי שעכשיו ראינו את זה שוב בצורה מאוד בולטת בסביב העניין של הקורונה. אנחנו רואים את זה סביב סוגיות שעולות מפעם לפעם בדיונים, ועכשיו שוב זה עולה מאוד חזק, בגלל שהשבר הזה באמון שלנו במערכות, שמהם אנחנו באים, וביכולת שלנו להעביר ולממש את אותם אמונות, כל כך חזק שאנחנו רואים את זה בדיון שהיה רק עכשיו, סביב הדיון סביב נושא של אלימות כלכלית במשפחה. הרי זה לא היה דיון של גברים נשים, אלא זה היה דיון על אלימות כלכלית, על הפעלת אלימות כלכלית של אדם שיש לו כוח מול אדם שאין לו כוח.
וזה הפך להיות מיד לדיון על מבנה המשפחה. מה פתאום אנחנו צריכים לדון במבנה המשפחה? ואם אנחנו כבר דנים במבנה המשפחה, למה אנחנו לא דנים בעובדה שיש כל כך הרבה אנשים שבוחרים בהגדרה שלא להצטרף בכלל למבנה המשפחה כפי שהוא, הדרך היחידה המותרת על ידי המדינה, כמו למשל נישואים דתיים. אנחנו לא מנהלים את השיח הזה, כי מה שמפחיד אותנו זה התפוררות של מה שנותן לנו את תחושת הביטחון. אנחנו מאבדים את הביטחון. כשאני אומרת, אנחנו מתכוונת לחילונים ולחרדים כאחד. הדרך היחידה להתמודד עם פחד היא להתעמת איתו ולפרק אותו. במקום אנחנו בוחרים ללכת בדרך הקלה, וזה להיכנס אחד בשני. אני חושבת שזה זה, זה לא רק מסוכן, אלא זה גם גורם להתפוררות יותר גדולה. בשבועיים שלושה האחרונים אני שומעת יותר דיונים בקרב חברים חרדים, שאחת הבעיות שהקורונה הציבה זה בפני החברה החרדית, זה היא הכריחה את החברה החרדית להתעמת עם הסוגיה של היוצאים בשאלה. יכול להיות, אני לא יודעת, אני לא חלק מהחברה החרדית. אבל אני שומעת בקרב חברים חילונים שפתאום אומרים שאחת הסוגיות שהקורונה הציפה זה את הבדידות הזו של אני לבד בעולם. אין לנו על מי להישען אלא על עצמנו בלבד, שזה האמירה החילונית, לעומת אין לנו על מי להישען אלא על אבינו בשמיים, זה האמירה החרדית. אז על מי נשען? שני הצדדים נשענים אלא ואך ורק, ותמיד הכל בצורה נורא מוחלטת. אז על מי נשען? אז פתאום אני שומעת גם מהרבה מאוד חברים חילונים שזה לא עניין של אמונה, אלא עניין של נחמה, פתאום מחליטים שבת אחרת, או מחליטים להתנהל מול אוכל בצורה שונה. אז זה לא דווקא שמירת קשרות, אבל פתאום צמחונות, או טבעונות. שזה לא משנה, כל הדברים האלה הם בסוף, בסוף צדדים שונים, או תלבושות שונות בדיוק לאותו קושי ואותה בעיה. החילוניות היא לא ידיים ריקות. הן ידיים מלאות, ידיים מלאות בסימני שאלה ובאחריות. החילונות הישראלית היא בסימני שאלה ובאחריות משותפת וציבורית. זאת אומרת, אני לא יכולה לחיות את החיים שלי כמו שאני בוחרת ורוצה. אני חייבת לחיות את החיים שלי כמו שאני בוחרת ורוצה, ובתנאי שאני עושה את זה ביחד עם אנשים מסובבים אותי. כי אחרת, אין לי מה לחפש פה, אחרת זו לא המדינה שלי. אני יכולה לעבור לכל מדינה אחרת בעולם, זה היינו הך מבחינתי. אחת התחושות הקשות הרבה פעמים כחילונית היא שמבחינת החרדים זה באמת לא משנה. שמבחינתם זה לא משנה אם זו מדינת ישראל או מדינה אחרת. למרות שאני לא בטוחה שזה נכון, אני אפילו די בטוחה שזה לא מה שהם חושבים ומרגישים, אבל לפעמים זאת אמירה שעולה ויוצאת, והיא במובנים רבים פוגענית ממש עבור חילוני, ישראלי, שהחילוניות שלי היא לא סתם היא לא חילוניות יהודית, היא חילוניות ישראלית יהודית, שמדברת על הקבוצה. אני מסיים. במובן הזה אני חושבת שהקורונה הקורונה היא סוג של פרשת דרכים, היא פרשת דרכים מבחינה כלכלית בעולם, היא פרשת דרכים של שוק העבודה בכלל, אבל היא פרשת דרכים גם לחברה הישראלית. האם אנחנו בוחרים ללכת לאותו פתרון פוליטי נוח של התקדשות אל מול האחר, של לתקוף את האחר? זאת אומרת, אנחנו רואים שהתחלואה היא גבוהה אצל החרדים, אז אנחנו תוקפים את החרדים, אנחנו אומרים, יובל משתמש במונח לא רציונלי, אז הם ישר שומעים שאנחנו מתייחסים אליהם כאילו מדובר באנשים לא אינטליגנטים שפועלים רק מהבטן, וכאילו חילונים, מה, לא פועלים מהבטן? הרי ברור שגם אנחנו פועלים מתוך אמונה אמיתית מהבטן, בערכים מסוימים. מהצד השני, החרדים ולקולות שנשמעים חושבים שאנחנו החילונים בעצם עוצרים אותם מלהציל את העולם, מלהציל את כולנו. זאת אומרת, אז אפשר להתחיל להתקיף אחד את השני ולראות אחד בשני את האויב המוחלט. זה לא עבד בשבילנו 70 שנה, זה רק אפשר לדחות את הדיון, זה בטח לא יאפשר לקיום של להתקיימות של חברה בהמשך. כמו שאנחנו צריכים להתמודד עם הסוגיות של לאן שוק העבודה הולך, איך אנחנו פותחים מערכת השכלה שתאפשר לכל אחד ללמוד תוך שמירה על הזהות, אנחנו חייבים גם לנהל את השיח שבו זה ברור שאת השיח הזה צריך לנהל לא מהמקום של מתקפה, אלא מהמקום של קבלה, שיש פה שני צדדים של העולם, שני מקבילים של העולם לא ייפגשו, אבל הם הולכים לאותו מקום. הכיוון הוא אותו כיוון. ואם אנחנו לא נכיר בזה שהכיוון הוא אותו כיוון, למרות שלא ניפגש לעולם, אני לא שותפה לערכים חרדים. וחרדים לא שותפים לערכים שלי, וזה בסדר. זה בסדר גמור, אם אנחנו כולם הולכים לאותו מקום. כמו שני מקבילים שלא נפגשים, אבל המרחק ביניהם לא יכול לגדול, כי אחרת אנחנו כבר לא מקבילים, ואנחנו כבר לא באותו כיוון. תמי, תודה רבה.
אני רוצה לסכם את העניין שדובר עד עכשיו, אולי באיזושהי מחשבה שמחברת בין מה שאתה דיברת, מה שתמי דיברה, וגם אולי מה שדובר בשבוע שעבר. יש כאן שלושה ויכוחים שונים. ויכוח אחד הוא ויכוח בין חילוניות לחרדיות, וזה באמת ויכוח על ערכים. הערכים של החילוניות, כמו שאתה הצגת אותם היום, וערכים של חרדיות שמעט, מעט עסקתי בהם בשבוע שעבר. גם ויכוח... אני עסקתי מעט, אגב, גם אני עסקתי מעט מעט. נכון. זה לא שהתקשתי למעלה את זה, כן. ויכוח שני, שהוא ויכוח אחר בעיניי, הוא לא ויכוח בין חילוניות לחרדיות, הוא ויכוח בין חילונים לחרדים. הוא ויכוח שבעיקרו הוא על שליטה ועל משאבים. הוא נכון שהוא מתורגם הרבה פעמים לערכים, הרבה פעמים אנחנו מניפים דגלים של ערכים, אבל הוא ויכוח הרבה יותר פרקטי, מעשי, פוליטי, שבא לידי ביטוי בהסדרים ראשוניים פוליטיים. הוויכוח השלישי בתווך בעצם, בין הוויכוח העקרוני על הערכים, לוויכוח אפשר לומר הפרקטי, הטכני אפילו, על שליטה ומשאבים, יש באמת ויכוח על המדינה ועל המקום שלה. ואני חושב שגם פה אנחנו רואים שיש איזושהי נקודת שבר, אולי במקרה הראשון שבה החברה החרדית שמה על השולחן, מעולם לא היה במדינת ישראל מצב של מרי אזרחי, מה שאנחנו משפטנים קוראים מרי אזרחי מאורגן, כלומר, החברה החרדית שאומרת, שמענו אתכם, שמענו מה שאתם קובעים, שמענו מה החוק אומר, ואנחנו מחליטים אחרת. וזה באמת קו פרשת מים ביחס של החרדים למדינה. זה לא קרה בהתנתקות, זה לא קרה במאבקים החברתיים של 2012, זה לא קרה כמעט בשום מקום אחר במדינה, אולי אפילו באף אירוע אחר במדינה. זה קרה לראשונה על ידי קבוצה גדולה, צריך להגיד, אני לא מדבר על קבוצות שוליים, קרה לראשונה על ידי קבוצה גדולה כאן באירוע הקורונה, שההנהגה המיינסטרימית, ההנהגה המרכזית של החברה החרדית אומרת, אנחנו חושבים אחרת בגלל תפיסת הטוב שלנו. ופה יש ויכוח באמת על מקומה של המדינה, ואני אסיים ואומר שבעצם פעם אני ניתחתי במדד הדמוקרטיה, יש תמיד את מדדי הדמוקרטיה שעושה מכון הישראלי לדמוקרטיה, ויש שם תמיד שאלה איזה חלק מההגדרה היהודית ודמוקרטית חשוב לך יותר. האם חשוב לך יותר ההגדרה היהודית של המדינה, או חשוב לך יותר ההגדרה הדמוקרטית של המדינה. אז תמיד זה הולך כך. 80% מהחילונים אומרים שהדמוקרטיה חשובה יותר, או שהיא חשובה באותה מידה כמו היהודית, ו-0% חושבים שההגדרה היהודית חשובה יותר. לעומת זאת, כששואלים חרדים, החרדים החשוב, אז 80% מהחרדים סוברים שהחלק החרדי חשוב יותר, ואפס חושבים שהחלק הדמוקרטי חשוב יותר. כלומר, יש פה באמת תפיסות שונות ביחס למדינה, וזה לא רק שאלה של ערכים, וזה לא רק שאלה של משאבים, אלא באמת שאלה של קיומנו המשותף, במדינה אחת שאף אחד לא הולך לשום מקום, ואיך עושים את זה ביחד, שכל אחד נוהג לכיוון אחר. אני חושב שזאת השאלה המרכזית. בוא נפתח קצת להערות, ואני בסוף, אם יהיה לי זמן, אני אתייחס גם לדברים שתמי אמרה, שהנה דוגמה, אני לא מסכים דווקא, אבל בואו נפתח, אני אנסה, כל מי שרוצה פשוט לכתוב לי או לחיים, יואב סטשבסקי, אם אתה יכול לפתוח בבקשה, אני אשמח לשמוע אותך. יואב. כן, שלום. תודה על הדברים. אני רוצה להתייחס, אני אתחיל למה שיובל התחיל בהתחלה, נתחיל מההתחלה מה שנקרא, על המשל העגלה המלאה והעגלה הריקה, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד תפס אותי, שאני כילד, המשל הזה היה משל מאוד מכונן, זאת אומרת, זה היה לי מאוד טבעי ומאוד ברור. על בשר הוא שכן שלכם. שכן, היה אבא שלו, היה שכן. כן, אז הוא אשכנזי בכלל. יואב? כן. כן, תתחיל בחדש. כן, נכון. הושתקתי בטעות. כן. באמת, העגלה המלאה, זאת אומרת, זה היה חלק מהצידוק של הדרך. לנו יש ערכים, מה לנו מתכוון
לחרדים יש ערכים, הם מקיימים מצוות, ולחילונים אין ערכים. מה ערכים כמו? כמו ב... לא רוצה להשוות ל... כמו שכל אחד עושה מה שהוא רוצה בשביל עצמו, זה לא נראה לנו ערך בכלל. וכשפגשתי אחר כך חילונים, משכילים, זה אחד הדברים שפגעו בהם הכי חזק. למה זה הגלה ריקה? ואני חושב שיש פה חוסר הבנה מוחלט של מהי הגלה ריקה, מה סט הערכים שכל ציבור תופס כערך בכלל. אחד הדברים, אחד המימות היהודיות בציבור החרדי, מה שנקרא לחילוני אהבה, אצלנו זה טומאה. מה זה בא לומר? יותר מזה שהחילונים שאלו אותי, מה? רגע, סליחה, איזה עגלה מלאה יש לכם? מי שמפלה נשים זה נקרא קראת, נכון, אצלנו קראת, נכון, צודק, בהערות. מי שמפלה נשים, יש לו, מי שמתנגד לאקדמיה ולתבונה, זה נקרא עגלה, עגלה מלאה. אצלנו עגלה מלאה, אנחנו סוחבים את כל התבונה האנושית עלינו. מה יש לכם? משהו חסר רציונלי? כמו שאמרו פה. ומשל נוסף, שזעזע את פרופסור מנחם מאוטנר, שהייתי אצלו בדיון, היה שם גם חרדים, גם חילונים, בקורס אקדמי, זה משל החור בספינה. החור בספינה אומר שאדם יהודי שמחלל שבת, זה בדיוק כמו האחד שקודח החור בספינה, בתא שלו, ואז השני מגיע אליו ואומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, מה אתה רוצה? זה בחדר שלי. מה אני מזיק לך? אני קודח בספינה, אבל בחדר שלי. וכאן הזעזוע, כי כאן יש התנגשות עצומה בין המחשבה החילונית, או המחשבה מישהו שלא דתי, אומר, אני עושה, כל עוד שאני עושה עבור עצמי, ואני לא פוגע בך באופן רציונלי, באופן פיזי, אז מה שאנחנו רואים בעיניים, אז הכל בסדר, פה המחשבה הדתית אומרת הפוך. המחשבה הדתית אומרת, אם יש יהודי אחד, אפילו, אני לא מכיר אותו בכלל, אבל הוא מחלל שבת, אני קשור אליו והוא מזיק לי. וכלפי זה, אחד הדברים ש... בדרך אגב, אני רק מכניס את זה בדרך אגב, שבגלל זה הציבור החרדי כל כך חשוב לו החינוך. ברגע שהוא רואה שהוא לא מצליח להחזיק אחרי הגל הראשון, אחרי אפריל, שכולם כן סגרו את הכל, את כל המוסדות חינוך, ברגע שהוא רואה שהילדים שלו מתחילים בלי מסגרות חינוך ובלי לימוד תורה, מתחילים להידרדר, מתחילים לעשות דברים שהוא חושב שהם... יכולים לגרום להם לרדת בשמירת המצוות, הוא אומר, זה הקו האדום מבחינתי. פה אני לא מצליח לשמור אותם כחרדים, שום דבר לא שווה לי, לא אכפת לי מה יקרה, זה יותר חשוב לי מהכל. זה לגבי הערך של החינוך, אבל זה בדרך אגב. רגע, אני רק אסיים את ה... הוא יסיים, רק כל מי שידבר רק שיציג את עצמו, כן? יוני דרוי אני רואה, נכון? אז מיד, יואב ידבר, ואז אנחנו נפתח. חברים, אנחנו מתקדמים לסוף, אבל אם אתם מוכנים להישאר עוד 10 דקות מעבר למה שקבענו, אז נוכל שעוד אנשים ידברו, בסדר? בבקשה, יואב. 5 דקות אני מסיים, או פחות. ומה שחשבתי שההבדל, למה... כל אחד רואה את השני למעשה, כעגלה ריקה, כמשהו שלא ראוי לעבוד בשבילו, זה ההבדל בין הגדרת הטוב בציבור הדתי ובציבור הלא דתי, היא שונה לחלוטין. הגדרת הטוב, כמו שיובל אמר אצל החילונים, היא מאוד ברורה. שים לב שאתה אומר לא דתי, ואני לא לא דתי, אני חילוני. זה לא אותו דבר. חילוני, אוקיי. הגדרה אצל... אדם ליברלי בדרך כלל, אדם חילוני זה שברגע שהוא כותב את סיפור חייו בעצמו, ברגע שהוא מממש את עצמו בצורה הכי טובה, זה הדבר שראוי לעבוד בשבילו בחיים, ואני צריך לאפשר לכל אחד לעשות את זה בדרכו. אצל החרדים, הגדרת הטוב זה
גם שמירת המצוות זה אומר שיש לי מערכת הוראה, מערכת שהיא מערכת של הוראות מלמעלה למעשה, המערכת הזאת היא באה להגדיר לי מהו הטוב שהוא טוב רוחני, אני פועל בשמירת מצוות, בלימוד תורה, יחד עם כל הקבוצה, יחד עם כל היהודים, כל מי ש... כמה שאני יכול להשפיע, שכל היהודים יעשו את זה, וברגע שאני מממש את זה, זה הטוב מבחינתי. ואני אסיים בסיפור קצר, רק בשביל להמחיש את זה, כי בינתיים זה רק מילים, ושמאוד מאוד תפס אותי. היה לנו מפגש של קבוצה, לא משנה, קראתי ליברלים החרדים, צור קיליים כזה מוזר, קיים כאלה גם אנשים כאלה ג'וקי, נפגשנו עם בכירי משרד האוצר, אגף תכנון ומחקר, והציגה לנו טבלאות שלמות, מה יקרה עוד 30 שנה שהחרדים יגדלו ככה וככה, והתוצר בגלל שהחרדים לא יעבדו מספיק, ירד או יעלה באחוז וחצי במקום 3%, ואז הנזק יהיה ככה וככה, ואמרנו, תשמעו, זה לא רק מילים, אנחנו משקיעים, 600 מיליון שקל אנחנו משקיעים בזה שנשים חרדיות יעבדו עוד 4 שעות, עוד 4 שעות ביום, שהם יעבדו במשרה מלאה, עוד כך וכך בזה שגברים חרדים יעבדו, ואז אנחנו נגיע לרמת חיים יותר גבוהה. ואחד המשתתפים החרדי אמר, רגע, סליחה, מי אמר שאנחנו רוצים את זה? לא, זה לא טוב לנו. רמת החיים שלנו עכשיו היא טובה מאוד. יותר מזה, זה יותר כסף לקנות דברים, וזה נקרא אצלנו מותרות. אם משקיעים יותר מדי במה שנקרא בעולם הזה, זה לא טוב, אנחנו גם לא רוצים משכורת יותר מדי גבוהה, משכורת יותר מדי גבוהה, אז נוסעים לחול, עושים בילויים, הולכים לראות סרטים, הולכים לנופש בחול, וזה בתום תורה. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים חיים של הסתפקות במועד כאידיאל. הבכיר באוצר מסתכל, אומר, וואו, 45 שנה אני חי, מעולם לא שמעתי כזה דבר, שאין יעד של בוא נעבוד הכי קשה בשביל שיהיה לנו הכי הרבה כסף בשביל לממש את עצמנו. פתאום המימוש עצמי בכלל לא תלוי בכסף, ואולי מנוגד לכסף. אני חושב שהסיפור הזה נותן אולי תמונה קצת יותר רחבה בשביל להבין שהגדרת הטוב בכלל אצל חרדים וחילונים היא שונה. תודה. תודה יואב, ורק תראה, אני מיד פותח את זה לעוד שתי הערות שיש פה, רק תראה באיזה קלות הטוב של החילוני בעיניים שלך, שמכיר אותנו היטב, או בעיניים של איזה, הטוב שלנו זה רק להרבות כסף ולצאת לבילויים וכולי, כשאני בא מעולם שהפוך, כסף בכלל לא היה חשוב, וערכים של בניית המקום הזה וציונות, והשקעה וזה, אלה היו ערכים, כולל קולקטיב, ולכן היו גם, והיה לנו אלמנטים קולקטיביסטיים, עדיין יש. אז הנה תראה כמה זה, ואני, עוד הערה קטנה, תמי אמרה אמונה, ההבדל הוא, אני לא חושב שהחילונים הם מאמינים במשהו, במובן של הרובד האמוני שיש בחרדים, כי אז זה אומר שיש השפעה דתית לתוך העולם החילוני. זה מתוך מקום של תבונה, במובן, לא שהם מאמינים לא בתבונה, אבל אין רובד אמוני בחילוניות, זה דבר אחד, וגם אני רוצה לומר את פרופו החור בספינה, שגם לנו יש ערכים שמקשים עלינו מאוד, מאוד, את הקטע הזה של אני יודע, למשל, שעכשיו בקורונה, בתפיסת עולם שלי יש לי שוויון בהרבה מאוד דברים, ודאי קידום מעמד האישה, אלמנט מאוד חשוב. כשאני שומע שסגרו את בית יעקב, את הרשת המדהימה הזאת של לאה שנירר, מ-1918, לטובת תלמודי תורה של בנים, אז אני... שרה שנירר, כן, זה נשמע לי לא הגיוני על לאה שנירר. זה האם הן מאושרות. תודה, תודה מאיר. אז אני אומר, אז גם בשבילי התחושה היא תחושה שיש חור בספינה, והמים עולים אליי לאט לאט. עכשיו, וזה גם פה, גם לנו, לחילוניות, יש את הערך ובלבור, ויש פה הרבה שאלות, שהן שאלות שחילוני גם שואל את עצמה, מתי אני צריך להתערב במקום שיש פה רמיסת זכויות, שהיא לא אצלי בחברה. אז מילת נשים, למשל, אני אתערב בחברה אחרת. האם אני צריך להתערב כשבנות לא נשלחות לי לימודים? עזבו, נגיד, באמיש, לא אצלנו? שאלה קשה. אבל בואו, זאת שאלה, אני לא אומר עכשיו שוב, אני רק מראה שיש גם בחילוניות
משהו שאנחנו יכולים להגיד, יערג ובל יעבור. ולכן זה לא שהעגלה היא באמת גמישה, אלא זה הכל שאלה של פוליטיקה קוראת. יוני דרוי, דרוי, נכון? ואחריו דרור יאיר. בבקשה. כן. אז ככה, שאלה ממוקדת ליואב. אני מעריך את זה שבציבור החרדי, הערך החינוך שהחינוך הוא חשוב, תופסים אותו כערך ככה מרכזי. יש לי ככה שאלת הבהרה, כדי להבין יותר את התפיסה הזאת. אתה אמרת שהחינוך הוא קו אדום, ושברגע שהמוסדות לא יכולים להתנהל, אז מוכרחים לפתוח אותם ולהחזיר את התלמידים. השאלה שישר עלתה לי, אנחנו רואים מה קרה בשכונות דתיות בניו יורק, ויודעים שהמגפה הזאת היא לא... היא לא קונספירציה. אז מול ערך החינוך, השמירה על החיים עצמם, על הבריאות, והשמירה על הסבים של הילדים, לא חשובה יותר? יואב, ממש בקצרה, כי יש עוד אנשים. אני אענה במשפט אחד, שכמובן מערכת החינוך שנפתחת, זה כמובן אחרי שיקול, אם היה מדובר במגפה ש... 70% ממי שחולה נפטר מהמגפה, כמובן שלא היו פותחים, כמובן שקו אדום זה הכל באופן יחסי. עסקים חיוניים כן פתחו, אנשי ללכת לסופר כן ירשו בישראל, וגם לפתוח מקומות עבודה ללא קבלת קהל כן ירשו בישראל. זה השאלה, מערכת של תועלת מול חסרונות, ואת הערך הזה של חינוך הוא ערך יותר גבוה מבחינת הציבור החרדי, כמו אני משווה למקומות עבודה ללא קבלת קהל. יש בזה סיכון מסוים, אבל תמיד אנחנו שוקלים חסרון מול תועלת, וברמה הפוליטית אני אוסיף גם בחצי משפט, שהייתה הרגשה, ושזה כנראה נכון, שההתנגדות הייתה משפטית למתווה לפתיחה חוקית של המוסדות חינוך החרדים, ולא היה התנגדות בריאותית למתווה, אז ביצעו את המתווה שהסכימו עליו בממשלה מאחורי הקלעים, רק שלא היה ניתן לאשר אותו מבחינה חוקית, מטעמים של שוויון או דברים אחרים. אני רק אומר, יוני, שאני התייחסתי לזה בשבוע שעבר, בצורה מפורטת גם לעניין הזה של פתיחת בתי החינוך, בתי הספר ומדוע. כן, דרור יאיר, ויש עוד מקום, אם מישהו בקצרה, אז נספיק אולי עוד אחד, כן. דרור, אתה על מיוט רק. שומעים אותי? כן, כן, בבקשה. אז שבוע טוב לכולם, קודם כל שיח מאוד מעניין. אני רציתי ככה להעלות שלוש נקודות ככה מהמבט שלי. אני רוצה לשאול קודם כל שאלה ככה, שלי מאוד מאוד חשובה. אתם לא חושבים שהפוליטיזציה של החרדיות היא קצת הביאה את הכיתוב הזה? אם למשל אדם חילוני שיושב וצופה בחדשות, תמיד שיש מסע ומתן קואליציוני, תמיד שיש איזשהו דיווח מהכנסת, תמיד ועדת הכספים היא מבקשים אותה בצד החרדי, והאם זה לא גורם לאיזשהו סוג של כיתוב. הדבר השני שמאוד מעניין אותי זה שאנחנו פה דנים בסכסוך שהוא כאן מאז הקמת המדינה, אבל מי שמסתכל קצת בהיסטוריה, אז במיוחד ביהדות אירופה, אפשר לראות שהכיתוב הזה עוד היה קיים ועוד הרבה יותר חמור עוד לפני, והוא קצת יובה ארצה. אני לא ראיתי שמישהו ניסה ככה פעם להעלות את זה במערכת החינוך. כל הקונפליקט בין תנועת ההשכלה לבין האורתודוקסים באירופה, מה שגרם אחר כך להשמות בקיומה של השואה וכל הדברים היסודיים האלה. והדבר השלישי שמאוד מאוד מעניין פה זה שיש כאן איזושהי תפיסה שאין מקום לשני זרמים כל כך מקוטבים במדינה אחת. אני ככה זורק את זה באוויר ואני אשמח להתייחסות של הפרופסורים המלומדים. כן, אנחנו נספיק עוד הערה אחת, לא, אנחנו כבר לא נספיק, אני אומר, התחייבנו, אז חיים בוא תסכם, ואז אני רק, משהו שלי מפריע, חינוך חשוב גם לנו חברים, שלא תתבלבלו, והעמדה הזאת של הבילויים לעומת הזה, ואלה רוצים ללמוד תורה, ואנחנו רוצים לרקוד על החוף, זה לא החילוניות, ושוב אסור להתבלבל כל הזמן בין הלא דתיות לבין לחילוניות, זה לא אותו עולם, וחילוניות זה עולם של ערכים, שאומנם אין בו רובד אמוני, אבל יש בו ערכים שהם מאוד חשובים ומעלים הרבה מאוד דילמות, כמו לאדם החרדי.
עכשיו, אנחנו, מישהו כתב פה בצ'אט, שלא את כולו אני אוהב את כל ההתנהלות של הצ'אט, אבל מישהו כתב בצ'אט, אנחנו עוסקים בהרבה בהכללות. אין לנו דרך לדבר חברה בלי להכליל. אני לא מכיר דרך אחרת. חייבים בכל זאת לעשות את זה. טוב, אבל אני ממש איזה, אז חיים, בוא סכם טוב, אתה. טוב, אני רק רוצה לסכם, אבל על דרך זו גם לענות, להשיב לדרור לפחות באופן חלקי, כי מה שאתה שאלת דרור הוא באמת פותח דיון שלם, אבל אני כן רוצה לסכם עם תשובה לדרור, אבל גם להתייחס למה שאמרת יובל בתחילת הדברים, וזה למפגש הזה של בן גוריון והחזון איש. עכשיו תראו, המפגש הזה שהיה ומשל העגלה המלאה והעגלה הריקה, שכבר הפך להיות לאתוס מכונן בחברה הישראלית, תראו כמה, פעם חשבתי, כמה תפיסות מוצא יש לחזון איש כבר בשנים ספורות אחרי הקמת המדינה. בסופו של דבר, מה אומר החזון איש לפי משל העגלה הריקה? יש פה חמש הנחות מוצא שמובלות בסיפור. ההנחה הראשונה זה שאנחנו בשני עגלות, שתי עגלות, יש עגלה חרדית ועגלה חילונית. הנחה שנייה, העגלה חרדית היא עגלה מלאה. ההנחה השלישית של חזון איש, העגלה החילונית היא עגלה ריקה. ההנחה הרביעית של חזון איש היא שהשביל הוא צר, כלומר, אנחנו לא יכולים לעבור אחד מול השני, מישהו צריך לפנות את הדרך, משום שאם השביל מספיק רחב, אז אין שום בעיה. ההנחה החמישית זה שאנחנו במסלול התנגשות. כלומר, יכול להיות שאנחנו בשתי עגלות, בשביל צר, אבל נוסעים אחד לפני השני ואין שום בעיה. חמש הנחות, מיד אחרי יקום המדינה, שהחזון איש, האמת, בחוכמה לא קטנה, אומר כבר אז, ואומר, תראה, אנחנו נוסעים במסלול התנגשות בשביל כל קצר, ואנחנו בשתי עגלות שונות. מה שאני רוצה לומר בסופו של דבר, שאולי, אולי, אנחנו נוכל לשנות פרט אחד בתוך חמשת ההנחות הללו, בשביל שהתוצאה תהיה שונה. ויכול להיות שמה שאפשר לעשות, שאולי הפרט שאפשר לשנות, ואני חושב על זה לא מעט, מה אפשר לשנות בתוך, איזה פרט אפשר לשנות מתוך חמש הנחות המוצא האלה, שאנחנו נוכל לא להתנגש. להרחיב את הכביש, כמו שבירושלים, אני חושב שהדבר הכי קל בסופו של דבר, המסקנה שלי מכל הדברים, שהדבר הכי קל שאפשר לעשות, זה להרחיב את הכביש. אז אולי בשבוע הבא אנחנו נוכל לדבר על שאלת מיליון הדולר. איך מרחיבים את הכביש? תודה חיים. תודה לכולם, אנחנו נעלה את ההקלטה כבר מחר, מי שרוצה יכול לכתוב לנו ואנחנו נשלח את זה ישירות אליו. בפעם הבאה, במפגש האחרון, אנחנו נשמח פשוט לחשוב מה עושים. קצת הבנו, החרדים קצת, הבינו קצת מה זה חילוניות, החילונים הבנו קצת מה זה חרדיות וכולי וכולי, תשימו לב שדילגנו פה על הגשר לכאורה בין החילונים לחרדים על כל הדתיים וכולי, אבל עשינו את זה בכוונה תחילה. בשבוע הבא בואו ננסה למצוא פתרונות, חיים, אולי נרחיב את הכביש, אולי נבנה משהו אחר. אולי נסובב את העגלה. כן, אנחנו מעלים את ההקלטות גם בפייסבוקים שלנו, אבל פשוט יכולים לשלוח לנו, ואנחנו, אתם יודעים, אנחנו נשלח לכולכם לינק להקלטה, אין לנו בעיה לעשות את זה, אז אנחנו נשלח לכם פשוט דרך הוואטסאפים. תודה רבה לכולכם, שיהיה לכולנו שבוע טוב והרבה הרבה בריאות, הרבה גשמים, לפחות כמו שנראה פה בירושלים, עומדים לרדת. אז תודה רבה לכם, וניפגש ביום, יום, במוצאי שבת הבאה, לא בשבת. לא יהיה שבת, במוצאי שבת. חלילה. יובל, אם אפשר, יובל, אם אפשר גם את המפגש הראשון לשלוח בלינק, לא רק את השני. הראשון אלינו אין בעיה, אבל שוב... לא קיבלתי את הראשון, גם האמת שקיבלתי את הלינק לשידור, רק בסוף השידור, בשבוע שעבר. אנחנו נשלח לכולם. אז גם את הראשון אם אפשר. תודה. אנחנו נעשה את הכל. הלינק כולל גם את כל הצ'אט, חברים. זה פשוט לינק של השידור כולו. אני מאחל לכולנו שבוע טוב, ושוב, הרבה הרבה תודה שהקדשתם מזמנכם, כאילו לדברים הלא חשובים האלה, שאין חשובים מהם. תודה, חברים, ושבוע טוב.